הפרויקטים הזוכים הם בשתי מילים חוצפה ישראלית. חוצפה. זו לא רק היכולת הגבוהה. זו לא רק החשיבה מחוץ לקופסה. זו לא רק עבודת הצוות. זה שיתוף פעולה בין צוותים שונים כפי שאנחנו רואים בפרסים היום. זה בעיקר תמיד תמיד להקדים את האויב ולהראות לו את הגב. הסכם השלום בין ישראל לאמירויות הוכיח, ואולי פעם נוספת, את החזון מרחיק הלכת של קיר הברזל שחובר ב-1923. רק נחישות, אמונה, עוצמה ביטחונית וטכנולוגית, לצד לכידות וממלכתיות. רק אלה כולם יחד יאפשרו בניין של ישראל חזקה, איתה כדאי ורצוי לכרות ברית, ברית שלום, שלום אמת. כי אחרים גם אני גאה בכם, חיילי ועובדי מערכת הביטחון והתעשיות הביטחוניות, שליחים מלאי ערכים, ערכים שפועלים 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, 365 ימים בשנה, בצללים, בשקט, בלי לקבל את ההכרה הציבורית. על כן הפרס הזה הוא כמילות הערכה ותודה על אין ספור השתיקות המבורכות שגזרתם עלינו. מגפת הקורונה היא האתגר הבריאותי, הכלכלי והחברתי הגדול של תקופתנו, ומערכת הביטחון כולה מגויסת לסייע. גם במקרה הזה פעלנו במקומות קרובים ורחוקים. אנחנו מפתחים אמצעים טכנולוגיים חדשניים בשיתוף פעולה עם מדינות שונות, ופועלים כדי למצוא חיסון שיביא מזור למגפה הגדולה. אני מבקש ברשותכם לברך את ראש הממשלה שיצא הערב לוושינגטון לחתימה על הסכם עם איחוד האמירויות ובחריין. יחד איתכם, אנשי מערכת הביטחון, נמנף את הנורמליזציה הבאה לנו לטובה ונקדם את היחסים עם המדינות השונות באזור ליצירת חזית מול איומים משותפים, ונביא לשיתופי פעולה כלכליים שיחזקו את הביטחון ויסייעו לכלכלה הישראלית לצאת מהמשבר. כל זה נעשה תוך שמירה מוקפדת על היתרונות הביטחוניים של מדינת ישראל באזור הזה.